היה צדיק גדול בעם ישראל, קראו לו רבי אברהם גניחובסקי. היה לו מנהג קבוע כל ליל שבת ללמוד עם חברותה, אחד האברכים שמגיע אליו הביתה ולומד איתו בליל שבת אחר הסעודה. מגיע ליל שבת אחד, הרב נמצא בבית עם המשפחה, ובליל שבת צלצול בפעמון. אותו חברותה בטעות, בלי שימת לב, הוא צלצל בפעמון. התבייש. עכשיו רואה, הדלת לא נפתחת. דקה, שתיים, 10 דקות. רבע שעה, הדלת לא נפתחת. אז הוא ככה נשם עמוק, והתחיל לפתפוק, אמר, טוב, בטח לא שמעו. דופק בדלת, ולא עונים. אומר, לא יכול להיות, 9:30 בלילה. הרב חייב להיות בבית, אין כזה, אין מצב. אז הוא דופק יותר חזק, ועוברים הדקות, והוא דופק חזק עד שהדלת נפתחת. ואז הוא רואה את רבי אברהם גניחובסקי, קודש הקודשים, עם בגדי שינה, משפשף ככה את העיניים ואומר לו, מחילה שככה אולי חיכית הרבה זמן, אבל מחילה שלא שמעתי. לימים, אותו אברך גילה, שרבי אברהם גניחובסקי, ודאי וודאי ששמע את הצלצול, וודאי וודאי שלא היה עם בגדי שינה בשעה 9:30 בליל שבת. מעולם הוא לא ראה אותו עם בגדי שינה בשעה כזאת. אלא מה? רבי אברהם אמר, אם אני הולך לפתוח לו עכשיו את הדלת, אוי איך הוא יתבייש. נכון, זה בלי כוונה, הוא צלצל, אבל אוי איך הוא יתבייש ממני. הוא העדיף לבייש את עצמו. להראות לו שהוא כבר הלך לישון ב9:30 בלילה עם בגדי שינה, בשבילו לבייש את אותו חברותה. הם חיו את זה, רבי אופיר, הם חיו את זה, כמה זהירות לא לבייש את השני.